אבן שלמה, פרק ג', סעיף ה'. מי שהיה רשע בגלגול ראשון, מרידו הקדוש ברוך הוא בחיסרון הלבנה, ואז הוא בחיסרון כל ימיו, אבל פי שהוא עכשיו צדיק כמו. וזהו צדיק ורע לו, כמו שכתוב בזוהר. שם כתוב ככה, גלגולה, גרים דל למה וברנס, צדיק בטוב לו, צדיק ורע לו. והפרשן כותב, מה שמורידו הקדוש ברוך הוא בחיסרון הלבנה, אפשר הטעם הוא מפני שכל הטובות והרעות בעולם הזה הוא על ידי רוב לפי מידות, והמידות משתנים לפי גלגול ראשון. ועל זה אמרו במסכת מועד קטן, לאו בזכותא תליא מילתא, אלא במזלא תליא מילתא. זאת אומרת, אתה רואה לפעמים באדם צדיק ורע לו. אין לו כסף, בעיות אחרות, צרות אחרות. אז אתה תמה, הוא כזה צדיק, למה זה? זה תלוי במזל. מה פירוש המזל? הלוא אנחנו יודעים שאין מזל לישראל. אלא פירוש, הנשמה שלו יורדת לתקן את מה שהוא קלקל בגלגול הקודם. ואז עכשיו הצער והיסורים שבאים לו, זה למרק את החטאים שלו בגלגול הקודם, כדי שיגיע לעולם הנצח, לעולם הבא, נקי ויפה. והנה דרך היצר להטיל קנאה בליבו, בראותו אנשים כגילו, שיש להם טוב העולם הזה, ומסיתו לפרוש מן התורה ולעסוק משא ומתן. וכאשר האדם יעמוד להילחם כנגדו בזוכרו כי יפה שעה אחת קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה, אז ישיב אמריו לו כמאמר חז"ל, גדול הנהנה מגיע כפו יותר מירי שמיים. ואף שאדם שומע לעצתו וגם מקיים מה שאמרו, מה יעשה האדם ויתעשר ירבה בסחורה וישא ויתן באמונה, וגם הרבה בתפילה, הכל אין מועיל לו למי שנולד במסל רע ונשאר קירח מכאן ומכאן. על כן אין לשמוע לצאת היצר רע ולדחוק השאר. הן, כולנו מכירים, אני לצערי מכיר לא מעטים, שהם עוסקים בדבר מסוים, חודש, חצי שנה, פעמים שנתיים, לא הולך לו. ולא עוד, הוא כל הזמן מפסיד, יותר ויותר ויותר. אומר, אני אחליף מקצוע, אני אחליף דה. לא, אני צהל אמריקה. הולך, נוסע, מחליף מקצוע, נופל עוד יותר. הוא לא מצליח בכלום. על זה כבר אמר המשורר, רבי אברהם אבן עזרא, כתב על זה שיר. אוי לגבר נולד בלי מזל. אוי לגבר נולד, ככה קוראים לשיר, הוא כתב את זה על עצמו. אבן עזרא גדול החכמים. הרמב״ם כתב באיגרת לבנו, כל שבוע תלמד פרשת שבוע עם פירוש אבן עזרא. ככה כאב צבא הרמב״ם לבנו. אבל כל ימיו היה עני ומסכן. אז הוא כתב את השיר הזה. אוי לגבר נולד בלי מזל. והוא כותב שם, אם אני אהיה קברן, קובר מתים, אנשים יפסיקו למות. אם אני עכשיו אתחיל לייצר נעליים, סנדלר, סנדלר, אתם תראו כל הנעליים שירו שלמות, אף נעל לא תקרה. אם אני אבוא טוב, נהיה חיית. אף בגד לא יקרה, כולם ילבשו בגד 30 שנה. עד שאני אעשה, אני אומר לכם, מראש פה אני לא אצליח. למה נולדתם לי מזל? קראו כתב על עצמו, שיר. אנשים לא יודעים שהוא היה גם משורר גדול, חוץ מכל הדברים. יש לי בבית שני כרכים עבים של שירים של אבן עזרא, כל התחומים. זה מה שהגר"א מסביר כאן.
אין לשמוע לצאת העצר לדחוק את השעה. ואז בן אדם, הוא גם מכביד על עצמו. הוא יוצא מתוסכל. כי הוא נעשה את זה ונעשה את זה, יעלו ערים, ירדו תאומות, שום דבר לא יעזור. אמנם ישאל השואל, הלא נחלקו הדעות בגמרא. מקום אחד כתוב אין מזל ישראל, מקום אחד יש מזל. וכל הראשונים שואלים את הסתירה. אמרו תשובות, תוספות אומר באמת, לגויים בכלל, איך שהם נולדים, הכל זה המזל. ישראל, יש להם גם מזל, זאת אומרת איך הוא נולד. אבל זה גם נכון שלישראל אין מזל, זאת אומרת, אם האדם, אומר התוספות, ירבה בתורה, במעשים טובים, בתפילה, הוא יכול לשנות את המזל. כי יסודו של אברהם אבינו היה בשינוי המזל, כידוע לכולכם, שהשם שינה לו את המזל, כי מטבעו הוא נועד להיות עקר. אבל זה צריך עבודה מיוחדת, מיוחדת בתחום הרוחני. אבל העבודה בתחום הגשמי היא לא תעשה לו. זה כמו הפתגם המפורסם, חתול שנסה לתפוס את הזנב. הוא מסתובב, מסתובב, ואף פעם לא מצליח. כי ככה, ככה. אז זה נוגע לענייננו, הוא בא לומר, זה בא הכל בגלל הגלגול הקודם. הוא ירד עכשיו בראש במסלול בעייתי, וזה מה שיהיה כאן. והמקור לזה זה ביור הגרא לספר יונה, פרק ד' פסוק א' וב'. סעיף י', שני מקומות בגיהינום. שוחה עמוקה לחמדה, בשביל שרצה להגביה עצמו, ובאר צרה לתאווה, בשביל שרוצה להרחיב נפשו, והפכם בקדושה והרכבתיך על במותי ארץ, ואכלתיך נחלת יעקב, פסוק בישעיה, נחלה בלי מצרים, הפך הבאר צרה. המקור לזה זה פירוש הגרא בספר משלי, פרק כ' ג' פסוק כ' ז'. ושם כתוב ככה, כי שוחה עמוקה זונה, ובאר צרה נוכריה. אומר הגרא, זונה ונוכריה הם תאווה וחמדה. כבר דיבר על זה רבינו הרבה מתחילת הספר, כמו שכתבתי לאל, זאת אומרת, בפרק ב' סעיף י' ג', והמקור במשלי פרק ב', הם גם כן פנים וחוץ. התאווה פנים, שיושב בביתו ומלא את אהבת ליבו. והחמדה חוץ, הוא שורדף אחר ממון בשווקים ברחובות. דיברנו כבר שתאווה זו נהנתנות. נהנתנות פיזית על ידי הגוף, באמצעות הגוף. אם כן, הענה המקסימלית היא, אם אדם שבבית, מבסוט, עם זוג אוויר, עם חימום, הכל. בכל התאוות יש לו כסף, יש לו אמצעים, כל התאוות מכל סוג שהוא זורמות הביתה. זה השיא של תאווה. לעומת זאת, מי שיש לו את המידה של חמדה, הוא בדיוק הפוך. לא ינום ולא ישן. יצא לאוסטרליה, ויצא לאמריקה, וליפן, ומאשכם בבוקר, עד מוכר בלילה, הוא טלפונים, הוא משרדים, הוא קונה, הוא מוכר, הוא כל הזמן באקשן. הוא לא נהנה. אני הכרתי אנשים מראש הצמרת, מיליארדרים. אין להם אפילו אוכל, אתם יודעים את זה. קוראים לזה סעודת עבודה. גם כשהוא אוכל,
הוא לא מרגיש את התו, הוא הראש שלו עם השני, אז נקנה את זה, נמכור את זה, מה אתה רוצה, באיזה מחיר, באיזה ככה, הכל, הכל, הכל. הוא לא מחפש, בדרך כלל זה לא הולך ביחד. שוב, יש יוצאים מהכלל. אבל בדרך כלל בעלי החמדה הם לא בעלי תאווה. הם שקועים בביזנס. לא אישה, לא ילדים, לא אכילה, לא כלום, זהו. רק היום בכלל טיסות מכאן, טיסות לשם. אני הכרתי את גדול היה לאומנים בארץ. הוא היה גדול משלמי מס הכנסה במדינה. פעמיים בשבוע נסע לארצות הברית. אתם יודעים מה זה? פעמיים בשבוע, הלוך חזור, הלוך חזור, עם שקיות של יהלומנים, מכור שם בבורסה, בניו יורק. נו, אז מה היה לו מעולם הזה? בסדר, אז הוא נסע בפירסט. לא בביזנס, זה המלכה הראשונה. שם מביא לו אוכל והכל, בסדר. זה כללה של קין, נע ונע תהיה בארץ. כי הוא לא מבעלי התאווה. הוא ענה שלו, זה עוד מיליון, ועוד חצי מיליון, ועוד כסף, ועוד בית מלון, ועוד השקעה, ועוד ככה. זאת המידה של החמדה. ואמר, כישוכה עמוקה הוא בגן עדן כתיב, והרכבתיך על במותי ארץ, הוא מקום גבוה מאוד. אכלתיך נחלת יעקב, כלומר שהיא נחלה בלי מצרים, אבל בגיהינום הוא הפך זה. נגד במותי הארץ היא שוכה עמוקה. נגד נחלת יעקב היא נחלה בלי מצרים, היא באר צרה. ועם הדור השני שנקרא באר שחת. כי יש שני מקומות בגיהנום, אחת לזונה והיא החמדה, שחומד לגדולות ונפלאות ולגביע עצמו מאוד. ונגדו ארוך מקום הנקרא שוכה עמוקה. ואחד לנוכריה הוא היושב בביתו ומרחיב נפשו בתענוגים העדנים, הוא מלא תאוות גופו ונגד ארוך המקום הנקרא בארצרה. כן, מה זה העניין של גיהנום? מה זה העניין? מה זה העניין של גן עדן? שזה לאחר המוות של האדם, שהוא כבר בלי גוף, בלי כסף, בלי טלפונים, בלי כלום. אז ברור כזה, האדם בונה לעצמו את העתיד. כמו כאן בעולם. האדם בונה לעצמו את העבודה, את ההשכלה, את הכל בונה. אבל כאן זה לא בדיוק, כי הכל בידי שמיים. רק נדמה לו שהוא בונה את העתיד, זה שמיים. הכל בידי שמיים. לעומת זה, עולם הבא הוא בדיוק מה שאדם עשה. אז אם האדם בעולם הזה, כל המציאות שלו הייתה התאווה, אז בעולם הבא הוא מקבל את ההפך מזה. הוא נמצא במקום של ולחוץ. כלומר, הנשמה שלו כרגע קוצרת את מה שהיא זרה. עולם הבא זה לא משהו מלאכותי, זה משהו מציאותי. זה לא משהו שהקדוש ברוך הוא מעניש את האדם. זה הוא יצר לעצמו את המצב. אם בו אדם ייקח קוץ, ישים על הכסה והוא יישב עליו, ויתקע לו הקוץ והוא יסבול, ירד לו דם, ידלק את מי הוא יכול להשים? את עצמו. שם את הקוץ וידעת שאתה יושב עליו. האדם בעולם הזה הוא בונה לעצמו את העולם הבא. אז מה שהוא חושב, הוא חושב שזה טוב לו, הוא חושב. בעולם הבא הוא מקדם את התמונה האמיתית של הדבר הזה. ואותו דבר גם ביחס לחמדה. שהוא חשב שלו עוד ועוד ועוד, זה יביא לו את הכיף, יביא לו את הפרסום, יביא לו את העונה, יביא לו. כשהוא מגיע שם, הוא רואה בדיוק את ההפך. היום זה כבר עולם אחר של צילום, אבל מי שעוד זוכר את המצלמות הישנות, היו מצלמים על פילים, לא כמו היום, הכל דיגיטלי. אז שצילמת דבר במצלמה, מה שהיה שחור נהיה לבן. אז שהלבן, כי במקום זה נגטיב. תקלת על הפילים, הוא היה בדיוק הפוך מהמציאות. כל דבר שבפועל הוא שחור, במצלמה הוא היה לבן. וכל דבר שהוא לבן, מצלמה היה שחור, הכל מתהפך. זה בדיוק העולם הזה והעולם הבא.
זה אותו דבר, אבל בצבע הפוך. מה שנראה כאן טוב, נראה שם רע. ומה שנראה כאן רע, נראה שם טוב. רע. אנשים רואים אברך, יושב בתורה, ואין לו בכלל מכונית, ובקושי דירה, וצפוף לו עם הרבה ילדים, והוא הולך מהבוקר כבר קם להתפלל, ואחרי זה לומד, ואחרי זה... איזה מסכן. וכולם מרחמים אליו. כולם. ההורים שלו, החברים שלו, כולם. האמת הסובייקטיבית שהוא טוב לו, שלא תהיה טעות. טוב לו כאן. למה נרבו ימיכם ומבניכם כימי השעון על הארץ. אורי זוהר, זכרונו לברכה, היה נוהג לומר, אם יש לי עולם הבא או לא, אני לא יודע. אבל את העולם הזה שלי, אני לא מחליף במאף אחד. כבר ניסיתי עד גיל 40, הוא חזר תשובה גיל 40. ניסיתי כל העולם הזה ואת כל האמצעים וכל הכלים. לא חסר לי דבר. אנשים אומרים שחזרתי בתשובה בגלל משבר, השמצות חסרות יסוד. לא משבר, לא חיסרון, לא כלום. שנה שלמה לקח לי להבין את האמת האמיתית. אז אני יכול להשוות בין שני סוגי העולם הזה. ואני אומר לכם, העולם הזה שלי היום הוא לאין ארוך מה שלי בעבר. שקט, רגוע, נהנה, שמח, בלי קינה, בלי שנאה, בלי נקמה. אז האמת שאתה תלמיד חכם, טוב לו. אבל האחרים לא מבינים. אבל שיבוא עולם הנצח, כולם יראו. כולם יראו. שהתלמיד חכם, הצדיק, הירא שמיים, הוא בנה לעצמו עולם. בירת קבע. שיהיה לנצח נצחים. מתחת הבית שלי יש חדרון, חדרון. שכשאני באתי לגור כאן לפני יותר מ-30 שנה, זה החדר של הסקה. סקה מרכזית עם דוד גדול. אבל כשבאתי לגור כאן, אנשים כבר לא השתמשו בזה. כל אחד התקין לו בבית שלו יונקר. מערכת הסקה פרטית, שלא נתונה לזמנים של אחרים. במשותפת צריכים להסכים איזה זמן כן, איזה זמן. אז ביקשתי מהשכנים שיתנו לי את המקום, ועצרנו את כל מה שבפנים, התקנו לזה כחדר. וזה משמש עד היום אפילו, גם היום גר כאן. אחד מהתלמידים גר שם ביחידה דיור הזאת. אבל הייתה תקופה, לפני הרבה שנים, קרוב ל-30 שנה, שעוד לימדתי בשבת אור שמח. ואחד התחתן. ואז שיווקו דירות ברמת שלמה. קראו לזה אז רכס שעפת. וחלקו את זה לעמותות, והקימו דירות. הוא רצה לקנות שם דירה. זה מה שהיה מחיר מוזל, כי זה עמותות בלי רווחים. וכשאתה קונה דירה, אתה צריך לשלם. משכנתה, משכנתה, לכמה... אולי הייתה לו שום אפשרות לשלם גם שכירות על איפה שהוא גר, וגם את המשכנתה אם הוא יקנה דירה שם. אז אמרתי לו, בוא תגור כאן. ככה הוא עושה. הוא גר בחדרון קטנטן, עם שני ילדים, שנתיים וחצי. גם את המתכונת קבוצה, את הפריג'ידר שמו בחוץ, מאיזה מקום כזה פתוח, מחוץ לחדרון. זה חדרון אטום, בלי חלונות. בדלת יש איזה שני חלונות נפתחים. אף אחד לא מצליח להבין איך בעינם מצליח לגור במקום כזה שנתיים וחצי, אבל ככה זה היה. ובזכות זה, הוא קנה דירה 4 חדרים ברמת שלמה, עם 3 מחסנים, שכמובן עם חללים, שיודע מה זה חללים. חללים, הפך אותם ל3 יחידות דיור, שעד היום מכניסות לו שכירות גבוהה מאוד. מה? בזכות שהוא חי ככה דחוק, דחוק. ומה כאן הכי פלא? כל שנה הוא מביא את הילדים שלו הגדולים. אומרת, אתם רואים איפה גדלתם שהייתם קטנים? זה השנים הכי יפות שלנו. הרומר.
השנים הכי יפות שלו, שהם גרו ואשתו ושני ילדים, וכזה חדרון קטן. ולמה הוא עשה זה? כי בזכות זה יש לו דירה 4 חדרים, ועוד 3 יחידות דיור וכדור. זה המשל. הנמשל זה כולנו. האדם שרוצה בעולם הנצח, הוא משקיע. הוא משקיע. ואז הוא מתרחק מחמדה, מתרחק מתאווה, בונה לו את העולם. אבל בן אדם שהוא לא חי בעולם האמת, הוא חלק מעולם השקר, כותב שזהו. אומר הנביא, יכול הוא שתק אם מחר נמות. כשאני אמות, לפחות ימות צבע. שיהיה לתולעים מה לאכול בקבר, מה? מרבה בשר כתוב מרבה רימה. כמה תהיה יותר שמן, יהיה להם אוכל לתולעים, מרבה בשר ורימה. זהו, חיים בעולם הדמיון. אבל שיבוא לנצח, לגיהנום, אוי ואבוי, התחיל להצטער לך, מה עשיתי כאן? בניתי לעצמי כאן את ההפך מה שהיה לי כאן. ההפך. זאת אומרת שהקרא מסביר. שתי מקומות בגיהנום, לבעלי תאווה ולבעלי חמדה. כל אחד בונה לעצמו את הזה שלו, את הנצח שלו. אבל באדם שמאמין לדברי חז"ל, מאמין, אז הוא רציונלי. הוא רציונלי. הוא אומר, כדאי לסבול קצת זמן. בסוף מתברר שהוא בכלל לא סבל. כדי שתהיה לי על נע בעולם אינסופי. אבל מי שלא מאמין לדברי חז"ל, איזה עולם הבא, עוד אף אחד לא חזר משם, תעזוב וגיהנם, מה, כבר שלקחו חללית, אני יודע איפה, עד פלוטו, ולא מוצאו את הגיהנום באף מקום. דיפשים, כל מיני דיפשים, אני מכיר את הסרקזם שלהם. לא מאמין. אז אחרי שהוא מת, הוא רואה את המציאות. והיא קשה ומחיבה. אבל אלה הדרכים שלמות לאדם, זה מה שמסביר הגר"א בפירושו למשלי. השם ייתן לכולם את הדעת הנכונה, את האמת ואת האמונה, להכיר ולדעת שהכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. וביראת שמיים של האדם, האדם בונה לו את עולם הנצח.